טוב ירושלים, ערב טוב קהל קדוש, בעזר השם יתברך, בשם השם נעשה ונצליח, הקדוש ברוך הוא יברך את כל הקהל הקדוש שנמצא כאן בכל הברכות כולם ובכל מילי דמיטב, אמן ואמן. קהל קדוש, כל השיעור הזה מוקדש כולו לעילוי נשמת יוסף בן רוחמה, שנשמתו תהיה צרורה בצרור החיים בגן עדן עליון, אמן ואמן. קהל קדוש, מצאתי לנכון לדבר על נושא היום שלדעתי הוא נושא מאוד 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 נצרך. זה בעצם המשך ישיר שלי לשיעורים האחרונים. לשמחתי, ואני אומר את זה בשבח, אנחנו רואים בדור הזה הרבה התחזקות, הרבה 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 אנשים עם קבלות מדהימות שמקבלים על עצמם, ובאמת בתור אחד שמתעסק בקירוב לבבות וקירוב ליהדות וחזרה בתשובה, שזה לא מילה גסה, זה הרצון הכי גדול של הקדוש ברוך הוא, שובו אליי בנים שובבים, ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם הרוצה בתשובה. אז בדור כזה שיש הרבה הרבה תשובה, או לפחות אנשים נראים בתשובה, יש הרבה כיפות ומתרבים הכיפות. אני לא יודע אם אתם יודעים, אבל כמויות המחירה שנמחרות הכיפות היום, זה כמות שלא הייתה מאז ומעולם. חוסר בציציות שיש בשוק, נשים קבלות על עצמם צניעות וכיסויי ראש, זה דבר מדהים. אבל עם כל זה, בנשימה הזו אני רוצה להגיד לכם שאין יותר שמח ממני שיש כזו התחזקות, אין יותר מאושר ממני שיש יש יש כזו התקרבות. אבל עם כל זה, לפני החיצוניות, לפני הכיפה והזקן, לפני הכיסוי ראש, צריך להיות לפני הכל בן אדם. ואני אומר לכם את זה פה, קבל עם ועדה, ירושלים היקרים. לקדוש ברוך הוא אין צורך בכיפות, כיסויים וזקנים, אם אנחנו עדיין אוכלים פה אחד את השני ואנחנו לא אנשים. ההפך, אם לקחת על עצמך כיסוי ואת מסתובבת בחוץ עם מידות רעות, עם כיסוי ראש, את עושה שם רע לקדוש ברוך הוא. אם אתה עכשיו קיבלת על עצמך כיפה וטלית, ציצית קטן, ואתה מסתובב בחוץ ומתנהג כמו פרא אדם, אתה בעצם מוסיף רע ועושה רע ומחלל שם שמיים, ובעצם מפרק והופך את שם השם לדבר רע בעולם. לא צריך אותך. אז השיעור הזה היום ייגע בנקודה מאוד חשובה מספר ליקוטי מוהר"ן של רבי נחמן. ספר המידות הקדוש של רבי נחמן. ואני רוצה להגיד לכם ככה, באמת באמת באמת, פה מולכם, אני חוזר ואומר בהקדמה של השיעור הזה, אין שמח ממני שאתה נראה חרדי ונראה דתי ומתלבשת בצניעות, בקדושה, בתארה, אין מאושר ממני. אני פועל לשם כך מעל 10 שנים, ברוך השם. ואני רוצה להגיד לכם, זה חשוב, אבל זה לא העיקר. כן, אני חוזר על זה גם למי שירים גבה. העיקר זה קודם כל מידות האדם. התקשר אליי מישהו, אומר לי, רבנו, תיקון שובבים, תיקון, שמה תיקון, אח שלי היקר. לפני שאתה עושה תיקון שובבים, לפני שני, לפני כל התיקונים, כפרה עליך, תתקן את הדבר הכי חשוב. תקן את המידות הרעות שלך. תתקן את הנפש הפגומה שלך. תתקן את הפה הסרוח שלך. תתקן את זה שאתה איש שפשוט איבדת את האיש שבך. כי מה זה שווה אדם עם כיפה ששומר שבת, אבל יורק על מי שלא שומר שבת? מה זה שווה שאת צנועה וחסודה וזכית להתלבש בקדושה או בתארה, וכל מי שלא מתלבשת כמוך, אז היא פרוצה ולא טובה? לא, ממש לא. ממש לא, ירושלים. שיהיה לכם מוטו אחד בחיים, לפני כל מוטו, פתגם, סיסמה או אמרה, סטיקר או לא משנה מה, לפני הכל תהיה בן אדם. דע לך סנה. אומר הלל הזקן, מה ששנוא עליך אל תעשה לחבריך. זה כל התורה. זה שאתה לבוש בצורה מכובדת, צנועה, וזה שאתה הולך לשלוש תפילות ביום אשריך. אבל אם אחרי התפילות האלה אתה מקלל אנשים ומפיל אותם בפה שלך, ניר, אתה לא שווה שום דבר.
אתה יודע, אני אספר לך משהו שאולי כמה שנים לא סיפרתי לך. אני שמח להגיד פה בירושלים שהתארחתי אצלך בפילדלפיה, בארצות הברית. אני רוצה להגיד לך משהו לך, אני לא יודע אם אשתך נמצאת כאן. אני רוצה להגיד לך משהו, באחד השיעורים שלך היה שם איזה אחד שהיה מפריע הרבה, כן? לא נגיד את השם של הצדיק הזה. אתה יודע, אחד הדברים שרציתי להגיד לו בשיעור ולא אמרתי לו, זה מהסיבה של הנושא של השיעור היום, זה שגם אם שמעת משהו בשיעור שלא מוצא חן בעיניך, או משהו שנשמע לך קצת אמיתי מדי ולא מתאים, או שמעת משהו בכלל שלא מתאים לך, זה לא המקום להעיר ולבייש אנשים. אם אתה זכית לבוא לבית כנסת ביום שבת, ואתה זכית לדעת הגיה ודקדוק, ואתה יודע כל ניקוד וכל מילה, אתה יודע אם זה גה, גה או גו. ובגלל שאתה יודע, והחזן, שהוא חזן מתלהב, או חזן מתחיל, או אדם שעולה לתורה בגלל שהיום זה, סליחה, עולה לשליח ציבור, כי היום זה היום של אבא שלו. אז זה שאתה באת לתפילה, אשריך. מי יתיר לך להעיר לחזן כל 5 שניות? מי יתיר לך להגיד לו באמצע התפילה, גה, גה, לא גה? מי יתיר לך להשאיר חזן מגמגם? מי יתיר לך לבייש? אתה יודע למה היה קורונה, נירוש? כדי שנתפלל כל אחד בבית לבד, כי לקדוש ברוך הוא נמאס שבאים לבית הקודש שלו, ומאירים ומביישים בני אדם. ואני חשבתי שאחרי הקורונה שהתפרדנו והתרחקנו, ועשינו שמה ישראל במרפסות ביחד, חשבתי כשיפתח הבית כנסת ונחזור, נחזור גם להיות אנשים טובים, שלמדנו לקח ולא למדנו. אז באה השואה הזאת של 7 באוקטובר, ואתה רוצה לשמוע משהו בכנות? גם כאן לא למדנו. יש עדיין צדיקים שבאים 3 תפילות כל יום, ושבת לא מפספסים, הוא נכה, צולע, הוא בא עם פצע ברגליים, דמדמם, תפילה לפני הכל. אבל הוא יושב בכיסא שלו, ומאיר לכל מי שלא נראה לו שהוא קורא נכון, או שלא מתנהג נכון. מי אתה? זו דרך ארץ? זו תורה? אומר רבי נחמן, מי שמבייש פני חברו, נתעלם ושוכח. אמר לי לפני 15 שנה, הרב רפאל בובליל, על החלק הזה, אני לא אשכח, השבוע דיברנו עליו עם משפחת מחלוף, שהיינו באירוע בנצ'וק. ראית, שמעת? לא אני. שמעת את החבר'ה, זה חבר'ה פרדס חנה שחצי, אין מי שבפרדס חנה לא מכיר את שתי המשפחות שישבנו איתם. שמעת מה אמרו לך לרב רפאל בובליל? זה לא בן אדם, זה שרף אלוקי. דיברנו, היית איתי. אמרתי לך כמה אני מחור וזה, אני סוגד לרב. אבל שמעת, זה לא סתם רב, זה שרף. שהוא היה מהיר לאנשים, אני הייתי איתו, אתה יודע, אני אומר לפעמים, תסלחו לי, אנשים לפעמים מתלהבים מכל מיני, איזה אחד שמדבר יפה, או מדבר חדש, או לא יודע מה הוא מדבר. אתה בדקת את מי הוא שימש, אתה בדקת מה הידיעות שלו, אתה בדקת את המידות שלו, אתה בדקת כמה הוא לא גאוותן, כמה הוא לא נצלן, כמה הוא פשוט, כמה הוא עמך, כמה הוא דרוויש, כמה הוא לפני הכל, חלק מעם ישראל המקודש, הצנוע. אתה כל אחד, אתה שואל אותו שאלה, כל אחד שאתה שומע יומיים, אתה מתלהב של, מה נהיינו, איזה אנשים נהיינו? היום אנשים מתחתנים, הרב שלהם הוא רב בטיקטוק בכלל. רב הטיקטוק, כל אחד שם מצלמה מולו, אומר איזה הלכה דקה, זה נהיה הרב שלו. כל איזה אחד עושה איזה צחוקים בטיקטוק, זה נהיה מורו ורוב. תגיד לי, זה עשו מעדת קאט, עשו מעדת מסחר. אתה בדקת מי הרב שלו, את מי הוא שימש, מי הסמיך אותו, מי, מה בדקת משהו, מישהו, תחת מי הוא יצא, מי משגיח על הדברים שלו. אני אומר, אתה שם את הבן שלך מחר אצל מנתח לב. מנתח לב ניתוח ראשון שלו. כמה אתה רועד מזה? מנתח לב, אתה לא יודע בכלל מי לימד אותו, איפה הוא למד. יש לו פה ככה, דוקטור לב, דוקטור שפיצר, עוד שנייה תקבל גם את השפיץ. אתה תשים את הבן שלך אצל מנתח כזה? לא, אתה רוצה למי? איזה מנתח אתה רוצה לבן שלך? מנתח שאתה יודע שהוא מנתח שיש לו, הוא יודע מה הוא עושה, הוא יודע מה הוא אומר, הוא יודע איזה פקודה הוא נותן למי שלידו לעשות. היום, סליחה על מה שאני אומר, עולם הרבנות, עולם הרבנים פרוץ. כל בן אדם שיש לו טלפון, פותח ערוץ, נהיה היום רבי גדול, קדוש.
נהיה מישהו שאיזה מן דאמר, יש לו דעה ומה שהוא אומר, זהו, רבותיי. שתדעו לכם, אני אומר לכם, אני לא אשכח את זה, אתה יודע, הייתי עם הרב רפאל בובליל באיזה הלוויה בפרדס חנה, אני לא אשכח את זה, 16 שנה אחורה, למדנו אצלו כל הלילה הרבה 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 זמן, בבוקר יצאנו איתו להלוויה של איזה אימא אחת צעירה, אני לא אשכח את הסיטואציה, הוא נכנס לבית העלמין, הוא לקח את המיקרופון ואמר להם, רבותיי, אהובים שלי, אני אח של כולכם, בבכי, בכל, מי שמכיר את הקול שלו, קול עבה, אני אח של כולכם, זה חברותה של הרב צדקה, זה קודש קודשים, הרב רפאל בובליל. איזה סבל הוא עובר, איזה דברים איומים הוא עובר. ככה זה אנשים שעושים טוב, מקבלים רק רע. התחיל להגיד להם, רבותיי, אני אוהב אתכם. אל תעמדו נשים וגברים ביחד בבית העלמין. תיפרדו, תישארו נשים מאחורה, בבקשה ממכם. אחר כך אתם רואים איזה צרות, איזה בעיות, ילדים, אל תעשו את זה, זה בית העלמין. תעמדו בהפרדה, תעמדו בנפרד. והוא לא צעק סתם, הוא צעק מהלב שלו. אתה רואה בן אדם שאומר את האמת מהלב שלו, הוא אומר אמת כי הוא רוצה להתנשא, או כי הוא איזה אחד שהוא חושב שהוא לא יודע מי, הוא שורף אנשים. אתה יודע, אני זוכר את השיעור הזה, שיעור בוקר זה היה. אם אני לא טועה, זה היה אחרי הנץ, אני לא אשכח את זה בחיים שלי, הוא דיבר על עניין הבושה. והוא אמר את זה לכל מי שישבנו שם, איזה 12, 13 איש, הוא תמיד ישב בפינה, בבית כנסת, והוא היה אומר להם, אהובים שלי, אחים שלי, תקשיבו. לא משנה כמה אתה צודק. לא משנה כמה הצדק איתך. תזכור ששום צדק לא נותן לך הסכמה לבייש יהודי אחר. נקודה. את זה תזכור. למה אתה יום אחד נתעלם ושוכח? אתה יום אחד לא תהיה בעולם. אתה יום אחד תעבור מכה שלא חלמת עליה. כי לבייש בן אדם לא בא בחשבון אצל בורא עולם. אל תבייש אנשים. אל תביישו אנשים. לא, אבל זה בשם האמת. אבל כתוב, אמת והשלום אהבו. אם לאמת שלך אין שלום, סתום את הפה שלך. הקדוש ברוך הוא אוהב אמת, הקדוש ברוך הוא אמת, הקדוש ברוך הוא אמת לאמיתה, תורתו אמת, והוא אמת. אבל באמת שהוא רוצה ממך, זה שזה עם שלום, לא לבייש אנשים. תזכרו את זה. תזכרו את זה. אף פעם אל תתנסה על אף אחד. אל תחשוב שאם אתה שומר שבת, זה שלא שומר, הוא פח אשפה. בחיים לא. ההפך. תרחם עליו שהוא לא שומר. תרחם עליו שבשבת הזו הוא הולך לים עם אשתו, מול 20,000 אנשים שמסתכלים עליה, על החוף או נכנסת למים. תרחם עליו. אתה זכית, אתה לא עובר את הבושה הזאת. אתה לא חי ברמה הזאת. אתה חי ברמה של מלך. יום השישי, ויחולו השמיים והארץ וכל צבעם. אתה ברוך השם שבת, זכית לדעת מה זה לנוח, מה זה סוף סוף להתלבש נוח, מה זה לאכול מה שבא לך, מה זה להתפנק מארבע סעודות לפחות, לא מדבר על מה שבין לבין. אתה זכית שביום הזה אתה לא עובד, אתה לא משובד לטלפון, אתה לא צריך לענות לו הודעות, לא ענית, כן ענית, רבנו אני לא עונה שבת, אתה יודע. סוף סוף זכית לנוח, הוא לא. אמר לי, איזה חצוף, מי שמחלל שבת, דינו, כגוי. למה ככה? למה? הוא מסכן. אתה חושב שאתה יותר טוב ממנו כדי שומר שבת? אתה טועה. אתה טועה, יא משוגע. אתה שאתה שומר שבת ואחר לא, תמיד תגיד לעצמך. אני זכיתי. רבי יצחק, אני זכיתי. לא כולם זוכים. זה שאתה זכית ויש לך, זה שאין לו לא אומר שהוא לא טוב. אם זה ככה, דוד המלך הוא לא טוב בכלל, חס ושלום. כי דוד המלך לא היה מכה שלא קיבל, לא היה מכה שלא אכל, לא היה פצצה שלא פיצצו אותו. אז מה, הוא לא טוב? אז מה, אם הוא מופרד מהאחים, אז הוא אחרא? לא. אם יוסף נזרק לבור וכולם נהנים, אז כולם טובים ויוסף רע? לא. אתה זכית שאתה לא בבור. אתה זכית שאתה לא מסכן לבד. אתה זכית שאתה לא כזה, מה לעשות? זה לא אומר שאתה יותר טוב ממני. אתה זכית שהחיים שלך מאושרים, יש לך אישה שמשרתת אותך, יש לך אישה שנאמנה לך, אשת חיל מי ימצא. לא כולם זכו. מה, אתה חושב כי הוא לא טוב? לא, כי אתה זכית החיים שלי. הוא לא זכה. הילד הזה שמצלם פה זה הבן שלי הקטן. שהוא היה בן 9, אני לא יודע אם הוא זוכר.
זה היה ככה לפני 7 שנים, יצאנו מבני ברק. יש שם פינה שמוכרים שם ציציות. משהו ברבי עקיבא 130 ומשהו מנות טועה. עצרנו, קנינו 200 ציציות. היה שמש. הכנסנו לאוטו, הבאנו נטלות. העמסנו את כל האוטו בזיכוי הרבים. הוא היה איתי. אני לא אשכח את זה. יצאנו מבני ברק, ביציאה הצפונית, ימינה, יש אחרי זה שם פלאפל ויש שם תחנת אוטובוס. זה זכור לי כאילו זה היה לפני 4 שניות. והיה חום, ועמד שם אבא ובן בתחנה, מזיעים, ככה, אתה רואה אותם נוטפים מים. שיח חום יולי-אוגוסט, כמו שאומרים בחוץ. זה הקטנצ'י כזה אמר לי, אבא, איך אלוהים אוהב אותנו? השם מדי, כאילו זה אתמול. אבא, איך אלוהים אוהב אותנו? אמרתי, מה, ברור שאוהב אותנו, חיים שלי. לא, הוא אומר, אנחנו אבא, וואלה, אנחנו זכינו אבא, אנחנו במסגן, מסכנים, ממזיעים. היה לו כוונה טובה. היה לו רק כוונה טובה. הוא ריחם עליהם שהם מזיעים. אנחנו במסגן, אני זוכר, אז היה לי שברולט, האוטו היה על מקס של מסגן. אבל אני זוכר גם מה אמרתי לו. אמרתי לו, ליד חיים של אבא. הם עומדים בתחנה מזיעים, נכון, מסכנים. אנחנו באוטו עם מסגן יושבים. אנחנו, ברוך השם, זיכה אותנו לו, כמו תזכור. זה לא אומר שאם אנחנו במסגן והם מזיעים, שאנחנו יותר טובים מהם. לנו השם נתן מתנה, זכות. הקדוש ברוך הוא כנראה להם, עדיין לא נתן, ניתן להם. אבל תזכור, אנחנו לא יותר טובים מהם. ילד צריך לדעת, יש לי, זה לא אומר שאני טוב ממך שאין לך. אתה יודע כמה אנשים יש להם דעת, כי הוא הגיע לגיל 42? ויש אנשים בני 20, אין להם דעת. אז מה, אתה תחשוב שכולם מפגרים? לא, לך השם נתן דעת. בזכות הגיל, בזכות הניסיון, בזכות מה שעברת, בזכות מה שלמדת, בזכות מתנות שמיים. הוא אין לו, מסכן. אז אתה יורד עליו? רבותיי, אם זכית להיות בחור יפה, זה לא אומר שמותר לך לגנות מי שלא יפה כמוך. כשם שפרצופיהם שונים, כך גם הדעות שלהם, הכל שונה בינינו. אז מה זה אומר, שמותר לי לבזות אותך? מותר לי לדרוך עליך כי אתה לא כמוני? מותר לי להגיד עליך שאתה נמוך ממני ואתה מכוער ממני? מותר דבר כזה לעשות? דעו לכם, מי שעושה את זה, אומר הקדוש ברוך הוא, לוקח אני ממנו ומבניו את הזכות אשר נתתי לו. אם את יורדת על מישהי כי היא לא כמוך, יום אחד מה שהשם נתן לך מתנה הוא ייקח ממך מהילדים שלך. את יודעת למה? כי את לא הבנת שמה שקיבלת זה מתנה משמיים. זה לא כי את איזה צדיקה או טובה. זה כי הקדוש ברוך הוא זיכר אותך. זה כי היה לך אבא שחינך אותך טוב. זה היה לך אמא שנתנה לך מתנות יפות. זה היה לך. יש כאלה שאין להם אבא ואמא טובים. את זכית לאבא טוב. את זכית לאבא אוהב, אני מאמין. אם כולם פה נפגשו היום בשביל היום הזה כאן, אני בטוח שאבא שלך יוסף היה אבא טוב, אבא מחבק, אבא אוהב. אולי אני טועה, אני לא יודע, אני לא הכרתי. אבל אם אני החלטתי לדבר על השיעור הזה, כנראה שהנשמה של אבא שלך צוותה עליי לדבר על נושא מסוים. זה שאחרים אין להם אבא טוב, זה לא אומר שאת יכולה להתנסות עליהם. זה לא אומר שמותך להגיד, לך יש אבא לא טוב. לך יש אבא איך. תראה איזה אבא היה לי. היה לך אבא, זה מתנה שקיבלת. לא כולם קיבלו כזו מתנה. אל תרדי על אנשים, לא את, בכללי. אל תרדו על אנשים. אל תחשבו שאם את עכשיו לבושה צנוע, אז מותר להגיד על זאת, בואי בואי, אני אלביש אותך, בואי, יהיה חצופה, יהיה עזת פנים. את אלבישי אותה? מי את בכלל? מי את בכלל? זה רק מראה שהלבוש שלך לא עשה אותך בן אדם. כי לפני שמחסים ראש, צריך לעשות את הפה. לפני ששמים כיפה על הראש, תרים אנשים מעליך. אל תנמיך אותם. נו, אז מה אם יש לך כיפה על הראש? בעלי המוסר אומרים, אדם מכסה את ראשו מסיבה אחת. בעלי המוסר. כדי לדעת שהקדוש ברוך הוא מעליו, נכון? זה מה שכולם פה יודעים. בעלי המוסר אומרים, לא זו הסיבה. כי תמיד תדע שתמיד תשים אנשים מעל הראש שלך. תמיד תשים אנשים עליך. הכיפה לפעמים קצת מציקה, נכון? קצת לא נעימה, אבל יש משהו מעליך. אתה יודע שיש משהו מעליך. בעלי המוסר אומרים, שים גם אנשים מעליך. כמו שהכיפה מעליך, איך מקדשים את הכיפה? איך הופכים את הכיפה לקדושה? שמה, דורכים על אנשים עם כיפה? מה פתאום? ששמים אנשים מעל הראש שלך. שאם מישהו עכשיו מתחיל משהו, תן לו כלים שיעלה.
אם מישהו עכשיו מתחיל משהו, תתמוך בו שהוא יגדל. אם מישהו עכשיו צריך עזרה, תרים אותו שהוא יקבע. בשביל זה יש לך כיפה. לא כדי להראות אני דתי, כדי לדעת אני שם אנשים מעליי. לפעמים אני רואה אנשים משתבח שמולד, אני השתבח שמולד עכשיו, בנצ'וק, הבאתי לאיזה בחור, אמר לי, וואלה, אם היה לי רבנו תם, הייתי מניח גם אני. אמרתי לו, בוא כפרה, קח את שלי, יש לי באוטו, היום התפללתי באיזה יער, בוא. הבאתי לו את הרבנו תם שלי עכשיו, ומתי, חודשיים? הבאת לי רבנו תם חדש? חודשיים? שלוש? יש, אין כמו התפילין בעולם. אין כמו התפילין בעולם. אבל אשריך שאתה מנשק תפילין. הוא קשר תם לאות על ידיך, ואתה בן עניך. אשריך שאתה מנשק תפילין. מה זה שווה אבל אחרי זה שאתה מרביץ לאנשים? מה זה שווה שאחרי דקה אתה רואה את אבא שלך, אתה מזלזל בו במקום לנשק לו את היד? בעלי המוסר אומרים, תפילין של יד ותפילין של ראש זה אבא ואמא. זה הזוג הזה. אנשים מנשקים תפילין, אשריך שאתה מנשק תפילין. אין פה נשק תפילין, אשריך האהוב שלי. אבל מתי פעם אחרונה נשקת לאבא שלך ואמא שלך את היד? את הראש, אמרת תודה. הפכנו את הכל העיקר לטפל וטפל לעיקר. הפכנו את הכל לחיצוניות. וואלה, אני גאה, אני אומר לכם, אני עכשיו מולכם בגדי עבודה. אני ביום יום שלי, אני הולך עם איזה ככה טרנינג או איזה משהו עליי. קודם כל תהיה בן אדם, אל תכבד אותי בגלל הבגד. תכבד אותי כי אני בן אדם. כי אני אכפת ממך, כי אני לא מנצל אותך, כי אני דרוויש איתך. כי אני יושב איתך ואף אחד לא מרגיש, הוא לא נותן לך הרגשה שאני יותר טוב ממך או יודע ממך. על זה תכבד אותי. לא כי יש לי ז'קט, זקן, כובע וקנק. לא, אל תכבד אותי על זה. זה עוד שנייה, נכנס לקופסה שלו בפלסטיק, באוטו. אנשים איבדו את הדבר הכי אלמנטרי, הכי פשוט בעולם. תהיה בן אדם. תפסיק לבייש אנשים. אשריך שמגיל קטן לימדו אותך לדקדק. אתה יודע בדיוק מתי אומרים ג'ה, מתי אומרים ג'ה, מתי אומרים ג'ה. וואלה, נהיית אמריקאי, יג'ף. מה זה שווה, אתה יושב בתפילה, מבייש את החזן. וזה גם, זה גם לא שותה עכשיו, עלה לתורה, ספר תורה פתוח, הוא קורא בתורה. לא, לא דיברתי, גם על קורא בתורה בזהירות. אבא לכפר, ראה לך, אמרת דו, דו. אומרים, דה, דה. גם תעשה את זה בנימה יפה. בסך הכל, זימר לך קצת פסוק מטעילים. אמר לך איזה משהו כזה, אז מה אתה מתקן אותו? צועק לו? מבייש אותו? שזה באת לבית כנסת? אתם יודעים כמה באו לבית כנסת? וזו הייתה הפעם הראשונה, השנייה, השלישית שלהם, אבל האחרונה שלהם, 30 שנה לא חזרו לבית כנסת? בגלל ההערות האלה? בגלל שבלי חבנה ישבת בכיסא שלו? והוא דומה לך, אתה לא רואה שרשום את השם שלי? איך אני עורך פה, סליחה. הוא יצא בגיל 24, עד גיל 55 הוא לא חזר. מי יתיר לך לבייש? אומר רבי נחמן מברסלב, טוב לבטל תורה, ככה בספר המידות, בערך בושה, חלק ראשון, סעיף ג', אומר רבי נחמן מברסלב, טוב לבטל תורה, תקשיבו מה אני אומר לכם, לא אפשר, לא רצוי, לא אם, טוב. יעני, שאני אומר לך, כמעט טוב? מספיק? פה אני אומר לך, טוב. 100% לבטל תורה? טוב לבטל תורה? מלבייש בן ישראל. אתה מדבר איתי על תפילה שהוא טעה? אתה מדבר איתי על איזה משהו שהוא טעה בשיעורים שלו? היום יש עזי פנים שלא ברא השטן. שנים קיבלו ממך עזרה, ענית להם. פנו אליך, יעצת להם. שנים על גבי שנים. מתי שלא היו צריכים אותך, עמת אדום בשבילהם. מה שלא היו צריכים ממך, היית שם בשבילהם. מה לא היו צריכים ממך? נסעת למענם, ענית להם. ניגבת להם את הדמעות. 6, 7, 8. שנים על גבי שנים אתה נלחם שיהיה להם טוב. עושה להם שלום בית, עושה להם שמחה, בא לאירועים שלהם, עושה להם מענם. פעם אחת הוא שמע משהו שלא התאים לו, פעם אחת הוא הבין משהו שלא היה נראה לו, פעם אחת הוא שמע אותך אומר משהו שלא כל כך מצחן בעליו, הפכת להיות שטן. זה בני אדם. ועוד שהוא מדבר איתך, הוא גם מדבר איתך בזלזול, מבייש אותך. הוא אומר הקדוש ברוך הוא, מה אתה שווה? כפוי טובה.
על חוסר הבנה, על אי הבנה, על מה שלא התאים לך, שרפת 9 שנים שלמות. אתם יודעים איזה אנשים יש היום, לא בני אדם. יכול לבייש מישהו בשנייה. אומר הקדוש ברוך הוא, על הבושה הזאת אתה תשלם. יש לך כפיות טובה, יש לך זות פנים. אתה לא מכבד אנשים ואתה גם ביישת, אתה תשלם. כי אומר רבי נחמן, המבזה תלמיד חכם, אומר, הביאו בגדר אפיקורס, אפיקורוס. וואלה, התחזקת מהבן אדם, אתה שומע אותו בדרכים, אתה ברוך השם, וואלה, אוכל איתו, אתה רואה בן אדם מתוק, וטרן, אוהב, חביב, מה זה, אתה רואה אותו, באמת בן תורה, לא איזה אחד, יעני, אתה רואה אותו אדם לא נצלן, אדם שכך לבריאות, כך עוזר לך, נותן, וואלה, פעם אחת, היה מה שלא מוצא חן בעיניך, פעם אחת, ענה לך לא כמו שאהבת, פעם אחת בשיעור שמעת משהו, שפגע בך באופן אישי, כי זה המקצוע שלך. אז אתה אומר, וואלה, ככה הוא אומר. זהו, אני לא. אומר הקדוש ברוך הוא, אומר רבי נחמן, אתה מבזה אותו? אתה מבזה אחד כזה? אומר, אתה בגדר אפיקורוס, או אפיקורוס, ונקרא אתה מגלה פנים בתורה. הקדוש ברוך הוא לא סובל אותך, ואתה נראה אולי דתי, אולי חרדי. אבל אומר הקדוש ברוך הוא, אתה חיידקי, אתה חיידק. אתה ארמומי. אתה לא מתבייש. אתה חושב שיש שם הרבה טוב בעולם הזה? בדרכים, מה שאני שומע באוזן, אני לא מאחל לכם לשמוע שנייה אחת. הייתם חושבים שהעולם הזה יש בו רק רע. אני יודע שיש פה גם טוב. אבל מעט טוב. לצערי אני אומר את זה. אתם יודעים כמה אנשים יש בעולם הזה שעושים רע אחד לשני? כמה רוע, אני פוגש את הרוע הזה כל יום. אז מצאת משהו טוב, אז קיבלת מהשם טוב, לא כולם זוכים. אתה יודע מה זה לזכות היום ברב טוב, ששומע אותך, שמסדר לך את המוח, את המחשבה? יש לי זוג בצפון הארץ, אתמול בערב לדעתי זה היה, אתמול בערב. ואני מטורף עליו, אני אוהב אותו, ואשתו יקרה. כל הזמן יש להם איזה בעיה חדשה, אני שם, עונה להם, ככה וככה וככה, ברוך השם, יש להם עוד חצי שנה של שקט. זכית שיש לך משהו כזה, שמור עליו. יום אחד זה לא יהיה לך. אתה תצטער שאיבדת את זה. נחנינו אנשים נירוש. לא מעריכים את הטוב שיש בידיים. בועטים בשנייה במה שיש טוב. אבל אחרי זה אנחנו לא מבינים כמה רע אנחנו עתידים לקבל כי לא הערכנו. מי שחושב שהמטאטא החדש יותר טוב מהישן הוא טועה. מי שחושב שהיום אנשים לצערים מחליפים אנשים בדקה. לא מתאים לו, מחליף. לא מתאים לו, יחליף. לא מתאים לו, מחליף. לא מתאים לו, משנה. זה אנשים הכי מסכנים בעולם. זה יום אחד גם החליפו אותם. אדם צריך לדעת להיות עקבי. אדם צריך לדעת להיות עם הדבר, ללכת בעקביות. למה הסבות שלנו, הסבתות שלנו הצליחו? הייתה להם עקביות. זהו זה, זהו עם זה, זהו זאת. נצח. היום מחליפים. היום תחלופה. גועל נפש. לא נהנים ממה שיש להם. חומדים. דברה אחרונה בעשרת הדברות, לא תחמוד. בעלי המוסר אומרים, למה לא תחמוד אחרון? הוא אומר, כי זה הפינאלי, זה הסגירה של כל התורה. זה אם אין לך את זה, כל הדברות לפני זה אתה בטח כופר בכולם. אתה נגמר הסיפור שלך. אף פעם אל תרצו מה שלא שייך לכם. אף פעם, אל תנסו לקחת מה שלא שלכם. תזכרו תמיד, מה שיש לך, תודה להשם על מה שיש לך. כי מה שלא שלך, אתה לא צריך אותו. אם היית צריך, אתה מקבל השם אני נותן לך. ואם תרצה להשיג מה שלא שלך בכוח, לא תשיג. ואת מה שהיה לך, תאבד. תשאר בלי כלום. ירושלים. אומרת התורה הקדושה, כשבושה באה לאדם, כשמביישים אותך,
אין זה אלא בשביל שתעשה תשובה על האבונות שלך. אם ביישו אתכם, אם הרגשתם שעכשיו וואלה, כך הוא דיבר אליי, כך הוא אמר לי, כך הוא עשה לי והוא בייש אותי, אומר דע לך, הקדוש ברוך הוא אומר, יש לך עדיין דברים שאני רוצה שתתקן אותם. תפשפש, תגלה איפה עדיין יש דברים שאני כנראה חסר בהם, ואז תתקן אותם. הוא אומר, כשאדם מפשפש במעשיו ואבונותיו, לאו דווקא שאומר רבי נחמן שעושה אותם עכשיו. אולי בעבר עשית אותם ולא עשית תשובה עליהם. לכן באה בושה. כי מה עושה בושה? בושה מכניסה את האדם, הוא מתכנס בתוך עצמו, הוא נהיה כזה עם עצמו, מלבין, כן? הוא בבושה, ואז הוא אומר כאילו, הוא מסכן הכי גדול בעולם, מי שמביישים אותו, ואז הוא מכונס. יש אחד מחזיר, יש אחד נשאר מכונס. אומר רבי נחמן, לא דיברתי עכשיו עם תחזיר או מכונס, רק דיברתי, אם כבר ביישו אותך, תפשפש על איזה עבירה שעשית פעם, שאני לא אומר שאתה עושה אותה עכשיו, אני לא אומר שאתה לא צדיק. מה, צדיקים לא ביישו אותם? יש צדיק שלא ביישו אותו? רק אתה תפשפש באיזה דבר שאולי פעם עשית, שלא אמרת לאבא, אבא, תהיתי, אביתי, חטאתי, פשעתי, אבא, תשובה. בגלל זה עדיין ביישו אותך. כמה את הרב עובדיה, מרן הרב עובדיה, כמה ביישו אותו. אבל בסוף ימיו, לא רק שאף אחד לא בייש אותו, מיליון איש היו בלוויה שלו. ובכל השנים האחרונות שלו, אפילו ערוצי התעמולה, ערוצי החמאס, 12, 13, 11, 14, כל האלה, אפילו הם לא העיזו לדבר עליו. לא, מרן הרב עובדיה, בשנים האחרונות שלו, אף אחד לא עז לפתוח את הפה, לא עז לבייש אותו. אתה יודע למה ניר? כי הרב עובדיה כל החיים חי את התשובה. ושאתה עושה את התשובה במלואה, נגמר. יותר אין לך בושה. איך אומר? בושתי ונחלמתי. כל עוד מביישים אותך, הקדוש ברוך הוא גם אוהב אותך. למה? מעלות רבות יש למי שמביישים אותו. אחד שמנקים מאבונותיו, שתיים, שמזכירים לו שיש אבון שעוד לא שב עליו בתשובה. תחיל לבכות על איזה אבון שלך. לא בכית עליו מספיק. נכון, אתה צדיק. אבל יש איזה אבון שהשם לא רוצה לנקות אותך עוד 120 שנה. הוא רוצה עכשיו שתנקה אותו בתשובה שלך. כשתבוא אחרי 120, תשב לידו בלי ניקיונות. את הניקיון תעשה למטה. לכן ביישתי אותך. כי בושה מנקה, וגם נותן לך לחשוב על מה עשית שעוד לבד לא ניקית. זה אומר רבנו הקדוש. אומר רבי נחמן, גם בושה בה כשאתה שמח בצרה חבריך. אומר רבי נחמן, ופה אני רוצה קצת להתעקע על זה. אני רוצה לשאול אתכם, תענו, מותר לכם. תראו, יש פה משהו קצת לא מובן. גם בושה בה, הבושה גם בה, מתי? פשוט אומר רבי נחמן, כשאתה משמח בצרת חבריך. מה הכוונה? מי יודע להגיד לי מה הכוונה של הפסוק? רגע. מה את הבנת? כשאתה משמח בצרת חבריך? שנייה. תראי מה את הבנת. את אומרת, מתי באה בושה? כשאתה שמח, כשלחבר שלך יש צרה. אני יכול להגיד לך משהו אחר שאולי אחר הבין. כשאתה משמח את החבר שלך שהוא בצרה. יפה מאוד. יפה מאוד. רבותיי, על זה תענו לי. בוא נגיד שיותר קל יהיה לענות על זה שאני שמח שיש לחברי צער, אז על זה באה לי בושה. כאילו מה, אני לא מתבייש? הוא עבר צער, ואני שמח שהוא בצער, ועל זה באה לי בושה, אז כאילו יגידו, וואלה מגיע לו, מה אתה שמח? בנפול אויביך, אח שלך, מה אתה שמח? אבל יש מפרשים שאומרים, לא, אל תקרא ככה את הפסוק. איך תקרא את הפסוק נכון? גם בושה באה כשאתה משמח בצרת חבריך. זאת אומרת שאתה משמח את החבר שלך בשעת צרה, אתה עובר בושה. אז בואו נעבור רגע לדבר הזה שחשוב מאוד, יסוד גדול ביהדות. יסוד מאוד גדול ביהדות. שתדעו, הרבה פעמים שיש לחבר שלכם צרה, ואתם פותרים לו את הצרה, או מנסים לעזור לו בצרה, או עוזרים לו בצרה, ייתכן ותעברו בושה.
תכף נשמע, נבין על מה. יש את החלק השני, אומר רבי נחמן, כשבושה בא לאדם, זה כי הוא משמח בצרת חברו. יש לו חבר, עובר צער, והוא משמח. הוא לא שמח בצרה שלו. הוא משמח, הכוונה שהוא עושה שמחה, בזמן שלחבר שלו יש צער. על זה באה לו בושה. חבר'ה, זה יסוד גדול לחיים לכל אלה שעושים טובות, ועל הטובות שלהם מקבלים מכות או אוכלים בושות. אני רוצה שתדעו את זה, למה? ועכשיו הפירוש על, על הראשון. אומר רבי נחמן, גם בושה בא כשאתה משמח בצרת חברך. תראו, טבע האדם בעולם זה לשלוט או להיות נשלט. מה הטבע? מה אנשים יותר רוצים? לשלוט, לא להיות נשלטים. העולם הרגיל אותנו היום להיות נשלטים. אנחנו היום תחת שליטה, אנחנו לא שולטים, כן? אני לא יודע אם אתם יודעים, אבל כל ה... הרי פעם לא היה בתי ספר. אתם יודעים, פעם לא היה בתי ספר. לא היה דבר כזה בית ספר. היה תלמודי תורה, היה חיידרים. זאת אומרת, בתוך איזה בית, כמה ילדים והמורי, המורה, לומדים תורה, לשמה. לא היה דבר כזה, הפסקה, אצבע לשירותים, המורה לא מגיע, אני חולה היום, כותב לך מינוס, איחור. לא היה דבר כזה בית ספר. זה המצאה של דור ההשכלה של 200 שנים האחרונות. אתם יודעים דרך אגב מי המציא את הדבר הזה בית ספר? האבא של האבא של האבא של משפחת רוקפלר. פתחו את הוויקיפדיה. בדקו אותי. פתחו ויקיפדיה, אתם תראו מי המציא את המושג בית ספר. האבא של האבא של גדולי רשעי העולם, האבא למשפחת רוקפלר. תראו גם מה הוא כותב, למה הוא הביא את הבית ספר. לא כדי שנהיה חכמים ושולטים, אלא כדי שמקטנות נלמד להיות נשלטים. זה הוא כותב. כשאתה תרצה לשירותים, אתה תרים יד, שלא תעשה משהו, ישימו אותך בעונש. כאילו מכניסים לך מגיל קטן, אני קובע עליך. אני אומר לך מה לעשות. אם אתה רוצה משהו, קבל אישור ממני. בשביל זה יש בית ספר. לגמור את הילדים. לא לתת להם חום ואהבה. כי אם ניקח הרבה הרבה שנים אחורה, הילדים היו הרבה יותר בריאים, נורמטיביים, ילדים, ולא כמו שהיום הם נראים. היום אנחנו נשלטים, אבל זה לא נושא שאני, זה נושא שאני הולך לדבר עליו בהרחבה בפעמים הבאות, לא עכשיו. אז אנחנו אוהבים להיות שולטים ולא נשלטים. שימו לב, אומר רבי נחמן, פשוט, חבל שאנחנו לא לומדים את זה לעומק. אומר רבי נחמן, כשאתה משמח בצרת חברך, תבוא עליך בושה. ואני שואל, ניר, מה ההיגיון? עזרתי לך, חס שלום, לא אתה. וואלה, עזרתי לך. אתה בצרה ושימחתי אותך. למה אני צריך לקבל בושה על זה? יש לכם תשובה? כי מה, כי מה? לא, ההפך. אם עכשיו חבר שלי בצרה, ואני בא לשמח אותו בזמן צרה, רבי נחמן אומר, על זה יבוא לך בושה. כן, אבל למה? למה שאני אקבל בושה על זה שעזרתי לך? היה לי מטרה טובה בלב שלי, רק לעזור לך. וואלה, איך אני אומר למישהו, תגיד לי, גם אם לא הבנת אותי נכון, או גם אם נפגעת ממני, תגיד לי, האם הייתה לי כוונה רעה? קודם כל בוא נתחיל מזה. בוא נגיד שנפגעת ממני. בוא נגיד שהבנת אותי לא נכון, או שנראה לך שעשיתי את זה במקום הלא נכון, בזמן לא נכון. נגיד שאתה נפגעת, אתה פגוע, אתה ריקשי מדי, נגיד. עכשיו תחשוב, אתה מכיר אותי. אתה לא מכיר אותי, אתה מכיר אותי. האם הייתה לי כוונה רעה? תחשוב, לא. האם רציתי רק טוב? עזב שלא יצא מזה טוב, בסדר? רציתי רק טוב? כן. ראיתי צרה, באתי לשמח אותך בצרה שלך. לא רציתי שתהיה בצרה. רציתי לשמח אותך על הצרה שלך. למה מגיע לי בושה? למי יש תשובה חוץ מן רבי נחמן? למי יש פה תשובה? רגע, מה את אומרת? לא, מה את אומרת? זה התשובה, זה התשובה. רגע, נירוש, מה אתה אומר חיים שלי? יפה, יפה, תשובה יפה, תשובה יפה. מה את אומרת? לתקן את עצמי?
כן, אבל מה ההיגיון עכשיו שאני משמח אותך שאת בוכה? אני משמח אותך בצרה שלך. יש לך צרה שאף אחד לא יכול לפתור לך. אני נותן לך פתרון. אני מוציא אותך מהצרה החוצה, ועל זה שאני מוציא אותך, אני אוכל בושה? קודם כל, אני לא הקדוש ברוך הוא. אבל למה אני מקבל בושה? למי יש תשובה על זה? דורש, למי יש תשובה על זה? הרי רבי יצחק, אין פה, אין פה היגיון אהוב שלי. רבנו, אין פה היגיון. לא, ההפך, ההפך. אומר, כשחבר משמח בצרת חברו, הכוונה לקחנו עכשיו את האופציה הראשונה. אני שימחתי אותך בצרה שלך, זאת אומרת, אתה היית בצרה, הוצאתי אותך, עשיתי לך שמח במקום צר. הרחבתי לך, על זה אני צריך לקבל בושה? לפי הצדק זה לא מגיע לי, נכון? עוד פעם? אין בעיה, מסכים ב-100%, אבל למה מגיע לי משמיים שיביישו אותי? שהוא יבייש אותי, שמישהו אחר יבייש אותי? הוצאתי עכשיו אדם מהצער שלו, מגיע לי בושה? אבל מי רוצה להתבייש? אדם שאוכל בושה, כותב ואורחות צדיקים, אדם שחווה בושה, באותו רגע מייחל למותו יותר מאשר לחייו. אין לו חיים. את רוצה תשובה, אה? אמה? תשובה מדהימה, זה אחד מהתשובות. אחד מהתשובות זה להוריד את המידה של הגאווה שלך. את צודקת ב-100%. גם מי ענתה, גם ניר. תשובה אחרונה לפני שאני עונה, כי היא שחתה אותי באיומים פה לענות. כן. יש תשובה אחת אחרונה לזה? רגע, רגע, אמרת משהו יפה. רגע, רגע, מה אתה אומר? אוקיי, מה אתה אומר? יפה, אתה אומר לבדוק עם החבר שלי עכשיו. כאילו, אתה אומר, בוא נראה אם זה מדי, גם הוא יעשה למעני, כאילו, יפה. אתה אומר כי הוא מרגיש כאילו שהוא חייב. אהבתי. וואלה, אתה... איזה מתוק אתה. מה, מה? בנצ'וק, יש תשובה? ארי, יש תשובה? טוב, אז התשובה של רבי נחמן היא מתוקה על הראשון. תראו איזה תשובה יפה. אומר רבנו הקדוש רבי נחמן ברסלב אומר, גם בושה בה, גם שבביישים אותך וזה בא עליך, זה מהסיבה שאתה משמח בצרה חברך. אדם שעכשיו משמח מישהו, שהיה עצוב, מה כביכול אמור לקרות משמיים? שעכשיו אתה תהיה גם שמח, נכון? ופתאום מה קורה ששימחת מישהו עצוב? ביישו אותך. הפכת להיות אדם, כמו שאמרנו, מכונס, מסכן, פגוע. ביישו אותך. אז כאילו, מה השכר של זה? אומר רבי נחמן, אם אתה תעשה טוב בעולם, ואני על טוב ייתן לך שיעשו לך מיד טובה על זה, לא יישאר לך שכר על זה. כי ברגע שאומרים לך תודה, משבחים אותך, ברגע שבאים ואומרים לך תודות רבות, אתה מקבל כבוד בעולם הזה, אתה לא משאיר לי מה לתת לך. על כן אומר הקדוש ברוך הוא, אני שולח לך בושה, שבבושה הזאת מה יקרה לך? מה קורה לאדם שמתבייש? הוא רוצה לעשות עוד פעם את הטובה הזאת לשמח אנשים, או שהוא אומר, ככה אני עושה, אם הוא עושה טוב, קבל רע? מה ישר קורה לך? רוצה להפסיק את הטוב, נכון? אומר הקדוש ברוך הוא, ופה אני בוחן אותך. האם אתה עושה עדיין טוב? האם אתה מוכן להתעלות על עצמך, אז אתה עדיין טוב? מי הוא המנצח הגדול? מי שעכשיו קופץ עימות ועובר את ה-570, ואומר די, או אומרים לו, עברת 570 אשריך, ברבוך. עכשיו תעבור 575. למה? אבל אתה יודע כמה התאמצתי על 570? עברתי! אשריך, מאמי. עכשיו תעבור 575. ואז ב-575 הוא עובר, הוא הולך לקחת את המדליה הזהב, אומרים לו, לא, 580. אבל עברתי. ואז ב-580 הוא לא עובר. איזה בעזה. עכשיו תגידו לי, הוא רוצה לחזור ל-575, הוא ינסה כל החיים 580.
מה הוא ינסה כל החיים לעבור? 90. את 590. למה? אומר הקדוש ברוך הוא, שיש בושה, יש לך בחינה של מקפצה. אני עכשיו רוצה לראות, האם אתה, למרות שבישו אותך, ממשיך לעשות למעני? כי אם אתה עושה למעני, זה מידה שאני אתן לך עליה ניצחון גדול. כי תזכור, אומר הקדוש ברוך הוא, שלא יעריך אותך למטה, יעריך אותך יותר למעלה. בא איזה אחד, בונה מסילות, לפני מלחמת עולם השנייה, בא לרב הקדוש, הרב אלחנן וסרמן, אמר לו רבנו, או שזה היה למרן החפץ חיים, אני לא זוכר, אמר לו רבנו, יום אחד, אנשים ייסעו לרכבות האלה. אתם יודעים מה זה פעם? קור אימים, שלג, אדם מחזיק ברזלים, שם על אבנים, ומתחיל להדק שהמסילה תהיה ישרה ויעבור ברכבת. מאות ואלפי קילומטרים, יהודים עבדו בפרך. הוא בא יום אחד, אמר רבנו, אלה שיסעו יום אחד, הם יעריכו אותנו שככה התאמצנו? אמר לו הרב, יכול להיות שלא. אמר לו, מה, עוד שבוע, שבועיים, רכבת תעלה. זה שישב ברכבת, יגיד, כל הכבוד ליהודי ההוא, שירים את הברזלים בידיים, הוא יעריך אותי? אמר לו, כנראה שלא. אמר לו, אז למה אני עושה את זה? אמר לו, כדי שהקדוש ברוך הוא יראה שהקלת על יהודי, הוא יעריך אותך. שהקדוש ברוך הוא יראה שבזכותך יש, במקום שילכו ברגל, יש להם רכבת, נוסעת ישר, לא נופלת. הקדוש ברוך הוא יעריך אותך, שהקלת על יהודי לעלות על רכבת. מה אכפת לך מי מעריך אותך? יש אחד שמעריך בשמיים. בסוף תעף מכאן. בסוף כולנו נעלמים. כולנו, יתגדל ויתקדש, אמר רבה. כולנו לא נהיה כאן. יום אחד אנחנו נעלה מכאן. הגוף הזה, דע מאין באת ולאן אתה הולך, ולפני מי אתה עתיד לתת דין וחשבון. אתה הולך מכאן. הנשמה שלך טס על הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא יגיד לך, בוא. אני מעריך אותך. אל תחפש הערכה למטה, לא תקבל. זה אומר רבי נחמן, היתרון שבא הבושה לאדם, שהוא משמח אנשים בצער. ועכשיו נלך לקראת לצד השני. בא לבושה שמה? כשמשמח בצרת חברו. מה הכוונה? שאתה שמח שלחבר שלך יש צער, בא לך בושה. מה הכוונה? רבותיי, שלא תטעו. לא הכוונה שאני עושה עכשיו חפלה בבית, כי לשכן שלי הוא קיבל פצצה. הכוונה שאני שמח ואני עושה שמחה בזמן שיש לי חבר בצער. אני רוצה להגיד לכם לתקופה הזאת, מהלב שלי, מהכי מהלב שלי, אסור להיות, אסור לי פה לעצבות. זו תקופה מאוד עצובה. תקופה מאוד כואבת. תקופה מאוד קשה. עם ישראל באבלות. ואני אומר לכם, ירושלים האהובים שלי, נירוש, בתור אחד שהתארח אצלך בבית ואכל מהידיים שלך ואיתך, ואוהב אותך שנים על גבי שנים. אנחנו בפילדלפיה רק התחלנו את החברות שלנו, והיא ממשיכה תמיד. אני כל כך אוהב אותך. יש פה אנשים שאני חבר איתם שנים. רבי יצחק המתוק ועוד אנשים. ואני רוצה להגיד לך, והמתוק הזה, עוז המתוק. אני רוצה להגיד לך משהו, ניר. אני רוצה שתזכור את זה כל החיים. התקופה היא תקופת אבל. תקופת עצבות. היום ראיתי את מסיבת עיתונאים של עידן עמדי. נקרא לי הלב. אתה יודע, רבי נחמן אומר, מכין אותנו לרגעים של עצבות. ליקוטי מוהר"ן חצי, איך לצאת מתסכול ועצבות. איך להיות שמח. אבל עם כל זה שרבי נחמן רוצה להוציא אותך מעצבות לשמחה, גם רבי נחמן אומר, תיזהר להיות שמח בזמן שיש אנשים שהם בצרה. תסלחו לי. אני מצטער שאני אומר את זה. אני מתנצל בפני מי שאדם שמח ואולי לא יקבל את זה. אבל לעשות קריוקי ולצאת לערבי קריוקי ולעשות חפלות בזמן שילדים לא חוזרים הביתה, חוזרים בארונות, זה להיות משמח בצרת חברו.
אתם יכולים לשפוט אותי על מה שאני אומר? אתם יכולים לחלוק עליי? אתם יכולים להגיד מה שאתם רוצים? אני אשמע. אבל אם הגענו למצב שאנחנו כל כך יכולים לשמוח, כל כך יכולים לרקוד, כל כך יכולים לעשות משהו שאתה לא חייב, חיתנת את הבת שלך, לא על זה דיברתי, תשמח חיים שלי. יש לך בר מצווה לבן, לא על זה דיברתי. דיברתי על התקופה, על מה שאתה לא חייב, חפלה אתה לא חייב. אתה יכול לאכול במסעדה, אבל אתה יכול להנמיך את המוזיקה. אתה יכול לצחוק קצת, לחייך. אתה יכול לשחק כדורגל, אתה יכול ליהנות, אתה לא צריך להפסיק לחיות. החיים ממשיכים. אבל תוריד את הרף של השמחה וההוללות. זה לא זמן לשיר קריוקי ולהתמסטל כל לילה. יש אנשים שאף פעם יותר לא ישירו. יש אנשים שהשיר שלהם, המנגינה שלהם, נגמרה. יש אנשים שהמוזיקה שלהם בחיים מסתיימה. יש אנשים שיותר לא ירקדו וישירו. יש חיילים שחוזרים בארונות יום יום. יש פינוי במסוקים מעזה 5-6-7 פעמים ביום. חיילים פצועים, מאות חיילים, קטועי ידיים ורגליים. חיילים שאיבדו את הראייה. חיילים שאיבדו את השמיעה. הורים ששלושה שבועות רצוף היום. צהל קיבל הוראה חדשה לתת לחיילים שנמצאים בתוך עזה להרים טלפון פעם בשבוע להורים. היום, אחרי חודשים שילדים לא הרימו טלפון לאמא, אני בסדר. אתה יודע מה זה להיות אבא ואמא שהילדים שלו במלחמה? יש 20-30 אלף לפחות חייל בגבולות. אתה יודע מה זה אומר? 60 אלף אנשים. ועוד סבא, סבתא, אחיות, 500,000 אנשים לפחות. שכל טלפון באמצע הלילה הם מתחילים לרעוד. כנראה זה הותר לפרסום הבא. איך אתה יכול? סטלות, חרבות. זה לא זמן לסטלות. זה לא זמן להתמסטל. זה לא זמן לחפלות. זה לא זמן עכשיו יאללה בוא נרקוד. אל תהיה עצוב. אבל קצת תכאב. תבדיל. יש הבדל בין להיות עצוב לבין לכאוב. נראו שיצאתי ממושב רחוב. תקשיבי, תקשיבי צדיקה. משפחת טוב הולדי, יצאתי ממושב מרשב רחוב ליד בית שען, מאות אנשים היו. היה שיעור בן פורת יוסף. בסוף השיעור, אני אומר את זה מאוד בעיניים, סוף השיעור בא לי בנו בן אדם מבוגר, מתוק, חיבק אותי ככה על הלב שלי שם את הראש. אמר לי הרב, תתפלל עליי שיהיה לי כוח. אמרתי לו, מה יש לך? למה אתה ככה? הרים לי את הטלפון ואמר לי, אני אבא של דביר דוד, השם ינקום דמו. אבא שלו שמעון היה שם בשיעור. הוא היה גיבור ישראל אמיתי. אתה רואה אבא, אומר לך שיום חמישי, אומר לי רבנו, יום חמישי זה השלושים שלו. אמרתי לו, השם ייתן לכם כוח. הוא אומר לי, אני לא יודע, אני לא יכול. תראה, הנה כל הילדים שלי כאן. אף אחד לא יכול לקום מזה. אתה יכול להיכנס לאוטו, לשים שירים, להתחיל לרקוד, אתה לא מתבייש. אתה יודע איזה בושה אתה תאכל בחיים שלך? למה? כי אתה משמח בזמן שהחברים שלך בצרה. מי שיכול בתקופה הזאת לעשות שמחה והוללות, אתם לא מתביישים, הופעות? הופעות? מלא תופיע לחיילים, צמח אותם. אתה עושה עכשיו הופעות וכל מיני תחרויות. לא מתביישים. ערוצים זוועתיים, אנשים חולניים. עושים תחרויות, זמרה, שירה, שופטים אנשים, נקודות, עולה, יורד. זה הזמן לזה? זה זמן לתכנים מוסריים. זה הזמן לרחמים אחד על השני. זה זמן ללכת לבקר אחד את השני, זה זמן לחבק אחד את השני, זה זמן להיכנס לבית חולים לבקר פצועים, זה זמן ללכת לבית אבלים להיות חרדי אמיתי. חרדי אמיתי שיש לך נפטר, חייל, נהרג בעיר שלך, אתה לא צריך ללמוד בכולל שלך. אתה צריך ללכת לבית אבלים ללמוד שם אצל ההורים, תפילות ולימוד תורה וללמד תורה שם, לא בבית כנסת.
הבית כנסת אמור להיות הבית אבלים של החייל הזה, שאבא ואמא בוכים שם כל החיים. זה להיות חרדי אמיתי. זה להיות יהודי פשוט ואמיתי. מה, יש איזו מסיבה היום? אתה לא מתבייש. מאז נובה, 7 לאוקטובר, כמות מסיבות היער והטבע גדלו פי 4. זה זמן למסיבות טבע. זה זמן לסמים. אף פעם זה לא זמן לסמים. אבל זה זמן עכשיו לשמוח שהאחים שלנו מתים. אם אתה משמח את ההורים, זה שמחה טובה. אם אתה משמח את החיילים, זה שמחה טובה. אבל תיושב עם חברים, אז תשב, תחיה, תחייך, תוכל. אבל שים את העוללות, שים את השמחה היתרה בצד. זה לא זמן לשמוח שאנשים בוכים. זה זמן להתאחד. זה זמן להיות מאוחדים. חצוף אליי בא אחד אליי, אומר לי, מה, אבל זה, וזה, תראה, מה אתה, ככה אתה מדבר, מה, זה, חילונים, החיילים, חלקם חילונים. תגיד לי, אתה משוגע? מה זה הדבר הזה? אני מאחל לך בישיבה שלך, תשמע טוב, אני מוקלט, אני מאחל לך בישיבה שלך, שאם קופץ רימון, שאחד יקפוץ בשביל להציל 6, אני מאחל לך כזה ייחוד, כמו החיילים בקרב, אני מאחל לך. עם כיפה וזקן, אני מאחל לך. שאם זורקים רימון, אתה קופץ על הרימון עם הגוף שאתה תתפוצץ והם יחיו. אני מאחל לך שיהיה לך איחוד בבית כנסת, כמו שיש איחוד בתוך עזה, בתוך הפלוגה. אני מאחל לכם. היום אחד פה אוכל אחד את השני. היום פה אחד דורג את השני. היום פה אחד בשביל לחיות ממית אחר. אלה מוכנים למות אחד למען השני. אתה מדבר איתי על חיילים, יהיה חצוף, יהיה כפוי טובה, יהיה אוכל חינם. זה שאין בושה, ניר. אז אפשר להגיע לגבולות, גבולות בלי להסתכל אחורה, איפה עברת. זה שאין בושה, ויודעים רק לבייש. אז מגיעים לכאלה גועל נפש. מי שחושב, אתם יודעים, אנשים חושבים שזה ייגמר, זה נגמר. יכול להיות עם הממשלה כזו פחדנית של כאלה נמושות, יכול להיות שזה ייגמר, מי יודע. אני רק מציע לתושבי הצפון שמפוזרים בכל המדינה לא לחזור לבית. עד שלא מחזירים את חיזבאללה לאחרי הגבול של לבנון עצמה בצפון שלה. כי גועל נפש, איזה גועל נפש. שוחטים 3 מיליון תרנגולים או 300,000, לא זוכר. כדי שהם לא ייפגעו מהטילי נומטט של חיזבאללה. אמרו שלפסח יהיה חוסר בביצים. תבין, שוחטים תרנגולים במקום לשחוט את המחבלים. דינה של נמושות, של פחדנים, של פרעו, של מעבידים, של משולשים. גועל נפש אחד גדול. קהל קדוש, זה הזמן של כל אחד ואחד מאיתנו לקחת בשיעור הזה, בשעה המתוקה הזו ביחד כאן איתכם. אני מבקש מכל אחד כאן, אנא ממכם, תחשבו איך אני פחות מבייש, יותר מתבייש. איך אני יותר לא מבייש, גם אם אני מתבייש. ועדיף שתתבייש ולא תבייש. כי לבייש לא משתלם. ולהיות מבויש משתלם ביותר. אל תפגעו אחד בשני. גם אם האמת שלכם היא אמת, תהיה חכם, אל תהיה צודק. בשם הצדק, רצחו פה אחד את השני. בשם הצדק, רוצחים פה אחד את השני. ובשם הצדק, אנשים פה דרצחו אחד את השני. זה לא הזמן להיות צודק. זה הזמן להיות חכם. זה הזמן לשים את כתר התורה על ראשנו ולהפסיק לבייש בני אדם. תחשבו, גם לא יש רגש. גם לא יש חיים. לא חייב על כל דבר קטן להמית אנשים. אתה לא מסכים איתו? אל תשמע אותו. לא אהבת את מה שהוא אומר? חבר אותו, תעבור הלאה. אל תבייש אותו. לא מתאים לך לשבת עם אחד כזה? מותר לך. אל תשב איתו.
אבל אל תקים אותו ותזרוק אותו על הרצפה, אז זה נחרב הבית, גמרא בגיטין. הקמצא ובר קמצא, חרוב ירושלים. על מה? על הבושה. על הבושה. אבל הרב, זה כתוב. נו, אז מה אם זה כתוב? אתה יודע גם מה כתוב? לא ילבין אדם פני חברו לעולם. שמא לא ייכנס לגיהנם ולא יצא משם. כי המלבין פני חברו ברבים נכנס לגיהנם, יורד ואינו עולה. עכשיו ראיתם מה כתוב? טוב לבטל תורה מלבייש בן ישראל. תבטל את התורה, לא צריך תורה. אל תלמד, אל תקיים, כלום, אל תבייש אותו. אל תביישו אחד את השני. ואל תשמחו שאחרים בוכים. וגם אם אתם לא נופלים לעצבות ורוצים להחזיק תקווה, אמונה ושמחה בחיים, אל תעשו הוללות. זה לא הזמן לשיר ולרקוד והופעות וסרטים. גם אם אתה עושה את זה, יש זמן לזה. לא עכשיו שחיילים שלנו נלחמים, חוזרים פצועים ומתים. קצת תתאחד עם המשפחות. קצת לך לבית אבלים, לבתי חולים. אולי שם תבין שהחיים קודמים להכל בחיים. כי שם אולי יהיה לך תובנות. שהכי חשוב בעולם, אצל בורא עולם, לפני הכל בעולם, זה להיות אנשים טובים. כי שים לך מוטו. לפני הכל תהיה בן אדם. ואם אתה לא בן אדם, הכל לא שווה בעולם. תזכרו את זה. הלוואי שהתחזקנו. עדי הצדיקה, הלוואי שהתחזקנו. הלוואי שהתחזקנו שם, החיות שלי, אחים שלי יקרים. אני מודה לכם ששמעתם אותי. אני מקווה שהשיעור הזה היה בול פגיעה. במקום, בזמן, ובמקום הכי נכון, אילו נשמעת האבא שלכם. שוודאי לי שהיה בו הרבה דברים טובים. מרגיש לי שהוא פחד מלבייש אנשים. לא יודע אם אני צודק. אבל אם דרשתי את זה, סימן שהוא היה כזה. הוא השתדל בכבוד בני אדם להיות בן אדם. זה הכי חשוב בעולם. הלוואי וניקח את זה איתנו מעתה ועד עולם ונקיים את זה. ונהיה טובים אחד לשני. נכבד אחד לשני. ונאהב אחד לשני. נהיה נאמנים אחד לשני. נהיה טובים אחד לשני. ותמיד נשמח אחד לשני. תקשיבו לעצה שלי. תחנכו את הילדים שלכם ואת עצמכם. לבקר בתי אבלים של חיילים. ללכת לבתי חולים של חיילים פצועים. תקשיבו לי. לא רק שזה קידוש השם. אתם תקדשו את הילדים שלכם. אתם תעשו לילדים שלכם טוב בלב, בנשמה ובנפש. תאמינו לי. שיעריכו את החיים. שיעריכו אנשים. שיפסיקו כל היום טיק-טוקים וחרטות. להעלות דברים מזויים. כל מטומטם ומטומטמת. פותחים ערוץ ועושים שטויות. בזמן שאנשים חוזרים בגופות. בושה וחרפה. בושה וחרפה. ירושלים, תודה, שמעתם אותי. שלושה דברים לפני שנצא מכאן, שאני מבקש ממכם, ואני באמת מכל ליבי מבקש. אחד זה, מי שעדיין לא רשום אצלנו ברשימות עדכונים, ולא מעודכן אצלנו בארגון, בבקשה. אם אתם אוהבים את השיעורים שלי, רוצים לשמוע את השיעורים שלי, או לפחות להגיע לשיעורים שלי שנמצא בעיר שלכם, לא משנה באיזה עיר, גם בבית, הצופים בבית, אנא ממכם. חשוב לי מאוד לפגוש אתכם עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם, שביחד נתחזק וביחד נעשה ונצליח. מי שרוצה להגיע לכל שיעור שלי שיהיה בירושלים, למי שגר פה בבית, בכל עיר שהוא גר שם, אז בירושלים, מבשר את כל האזור שלכם, מי שרוצה לדעת מתי אני אהיה, פשוט תוציאו טלפונים, אני אתן לכם מספר טלפון, תכניסו את המספר הזה לזיכרון, ואחרי ששמרתם בזיכרון, שלחו הודעה, צרפו אותי, שם ועיר. יצרפו אתכם. וכל פעם שאני אהיה סביב העיר, במרחק של 10 קילומטר רדיוס, או בעיר שרשמתם, יום לפני או באותו יום, תקבלו עדכון שאני מחר או היום נמצא בעיר שלכם. וככה נוכל להיפגש ולהתחזק ביחד, לעשות נחת למי שאמר והיה עולם. אז מי שרוצה לרשום מספר לעדכונים, זה הזמן, תוציאו טלפון 050-63-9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 -
0-50-22-63. אני אחזור על המספר לעדכונים, 0-50-63-22-63. זה דבר ראשון. דבר שני, חבר'ה, עוד שנייה אחת חשוב לי. דבר שני, מי שרוצה, רוצה להזמין שיעור תורה לעיר שהוא גר בה, לעילוי נשמת החיילים, להשבת החיילים לשלום והחטופים לשלום, ולכל מטרה או בכל נושא, היום בחרתי נושא ומקווה שבחרתי טוב. מי שרוצה, רוצה להזמין שיעור תורה לבית כנסת, פה כמו היום למקום הזה, לבית, המספר להזמנת שיעור הוא 052-977-1033. אני אחזור. 052 להזמנת שיעור, 977-1033. דבר אחרון, שמעון בן שושנה, אח של עדי המתוק והיקר, השם יברך אותו בכל הברכות שבתורה, השם ייתן לו כלבבו הטוב וכל עצתו ימלא, שיחייך כל ימי חייו ויהיה לו נחת ואושר ושלווה, ואם חסר לו משהו, שהקדוש ברוך הוא במראה ישתים לו לטובתו עוד הלילה, אמן ואמן. איך היה השיעור עדי? כן? הקדוש ברוך הוא ישלח לך את הגבר הכי טוב. ואתה מה זה הכי טוב בשבילי? מה זה הכי טוב בשבילי? לפני כיפה וזקן, שיהיו לו מידות טובות ויהיה בן אדם. אם יש לו את זה, רבי עקיבא היה לו את זה. אחרי זה משיגים גם הכל, תאמיני לי. בסדר? כן? אז מה השמות? איך? רון בן שושנה. הודיה? רון הודיה בת שושנה. שלמה? חי בן שושנה. ענבל בת שושנה. ושמעון המתוק בן שושנה. ועדי הצדיקה בת שושנה. שהשם ייתן לכולכם ברכה והצלחה. וסייעתא דשמיא גדולה. כל אשר תעשו, תצליחו, אמן ואמן. ברוכים תהיו. תודה רבה רבה לכם. שבת שלום. רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא זכות ישראל, ולפיכך רבה להם תורה ומצוות שנאמר, אדוני חפץ למען, זיתקו יגדיל תורה ויאדיר קדיש.